אתם זוכרים בשנות ה-90 שנתניהו היה מגיע לאירועים של טרור, לאירועים של פיגועים באוטובוסים שבהם נהרגו 10 אנשים, 15 אנשים, והיה אומר שהממשלה חייבת לאור ושאי אפשר להמשיך הלאה? אתם זוכרים את זה? ביום 7/10 היה פיגוע עם 1,400 הרוגים! עם 1,400 הרוגים! אני רוצה לשאול אתכם, אתם אנשים מפוכחים, אנחנו כולנו בוגרי השקרים והספינים של נתניהו, אבל אפילו אנחנו, אם היינו אומרים לעצמנו, אם מישהו היה אומר לכם לפני חצי שנה שיהיה פיגוע של 1,400 הרוגים והוא ימשיך, הייתם מאמינים? אני רוצה לשאול אתכם, אתם זוכרים שבינואר 2009 הוא התייצב בזמן עופרת יצוקה, בזמן מערכת בחירות, ינואר 2009, בזמן שצהל בתוך עזה, והיה אומר ואמר, קבל עם ומצלמה, כשאני אבחר אני אמוטט את החמאס, אמר או לא אמר? אם היה ממוטט אז את החמאס, עוד 1,400 אנשים היו היום בחיים, היו היום בחיים. הבן אדם לא מקיים הבטחות, ולמרות זה הוא ממשיך, וממשיך, וממשיך. אין אחרי המלחמה, אין אחרי המלחמה. אחרי המלחמה הוא רוצה להפיל את התיק על אהרון חליבה, ועל רונן בר, ועל הרצי הלוי. אני רוצה לשאול אתכם, אנשים יקרים, חברים שלי, אחים שלי, מי העביר 30 מיליון דולר לחמאס כל חודש? הרצי הלוי או נתניהו? לפני שאני אעביר את המיקרופון חזרה לעידו, ביקשו ממני שנייה, שי אריאל שלנו, שהייתה לו יום הולדת אתמול, רוצה להגיד כמה דברים, מיד. ביקשו ממני לרגל האבל הגדול שבו העם נתון, לא להכין שירים, ובכל זאת יש קינה או תפילה מאוד מפורסמת של יום הכיפורים, שנקראת חטאנו לפניך. זאת קינה, אנחנו נשיר אותה, למרות שזה, כלומר, זה כאן, זה גם שיר, אבל זה בעיקר תפילה, ואנחנו אומרים, חטאת לפנינו, שחרר אותנו ממך, חטאת לפנינו, שחרר אותנו.
לך מאפר הבטחות מתחמק מאחריות לכישלונות ותיק בנוכלויות מרבה בהאשמות חטאת לפנינו שחרר אותנו ממך חטאת לפנינו שחרר אותנו ממך מפלג את כל העם משסה את כולם בכולם מתח מלי הכרה משקר בלי סוף וגם מחריב את המדינה חטאת לפנינו שחרר אותנו ממך חטאת לפנינו שחרר אותנו ממך נתניהו אתה כושל מזר הזרנו שאתה מושחד ונוחל נתניהו ממך נמאס אתה זה שבאת כספים לחמאס חטאת לפנינו שחרר אותנו ממך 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 עכשיו שיירל ערב טוב חברים ערב טוב אני מתרחק מהרמקולים כן כן